זוכרת את הצומת, פשוטו כמשמעו בלוס אנג'לס. אני זוכרת שאני עומדת שם, באמת, ליטרלי, הרגשתי שנפלה לי תינוקת לידיים, ואמרה לי, אתה יכול לשיר לי בפרסית? ואז אמרתי, וואי, מה פתאום? אני לא שרה בפרסית, איזה שטויות. ואז כזה עצרתי ואמרתי, מחפש את המשמעות? זה, התינוקת הגיעה, יאללה, תגדלי אותה. לירז צ'רחי, חודש טוב. וואו, חודש טוב, די, תודה רבה שהזמנת אותי. איזה כיף שבאת, בעיבורו של קיץ. כן. אנחנו נפגשים לראש חודש תמוז. האלבומים האחרונים שלך בפרסית זה לירז חדשה. זה מעניין מה שאתה אומר, זה חדש, אבל זה גם מאוד מאוד עתיק והיה בתוכי. פשוט זה התפרץ החוצה. אז אנחנו נדבר על דברים שנראים יותר טוב באור השמש. אני מבשל לך, אבל את שרה לי בסוף. הולך לגמרי. תדע לך שאין לי בעיה לאכול ולשיר ביחד. את אוכלת לפני הופעות? כן. באמת? כן, כאילו, לא עכשיו דברים כבדים, אבל כן, אני מאמינה שצריך כוח ואנרגיה, הכל בסדר. אז לקיץ אנחנו נכין מנה לכאורה כלילה כזו של פסטה, אלא שזה לא תהיה ממש פסטה, זה יותר מעולם הניוקי, אבל הניוקי הפולני. ידעתי אני מאוד אוהבת אוכל פולני, אל תצחק. לניוקי הפולני קוראים קלוסקס או שלישקלח, יש לו כל מיני שמות, אבל אנחנו נכין מין קלוסקס קרבונרה כזה. וואו. במקום פנצ'טה או בייקון אנחנו נשתמש בפורלים עם האור שלהם. אנחנו נוסיף לזה חלמונים, קצת עלי מנגולד ירוקים והרבה שום ובצל. את עוזרת, כן? כן, ברור, דבר אליי. אז יש כאן תפוחי אדמה שעשיתי על מלח. תכף תראי, אנחנו נשתמש באיזה כלי כזה במולין. זה כלי מצרפת, ואני מבין שבתקופה האחרונה את מבלה שם לא מעט. נכון, רוב העשייה והמוזיקה וההופעות הם בצרפת. היה איזו תקופה שלירז צ'רחי הפציעה. כן, הייתי ממש ילדה, הייתי פיצקית. נכון, עם ייחוס משפחתי וכל הקשור בכך, נכון? דודתך זו הזמרת המפוארת והנהדרת ריטה והמדהימה. אני חייבת לריטה הרבה, כי ריטה היא בעצם, מאז שאני ילדה, אני הייתי מריצה היסטרית, ועדיין, של עפרה חזה. ואז כשריטה עלתה ונהייתה ריטה, הורדתי את כל הפוסטרים של עפרה חזה מהקירות. אמרתי, סליחה, עם ייחוס משפחתי כזה, סורי עפרה. והיא באמת נתנה לי, גם היא וגם רמי, אני חייבת להגיד, המון המון השראה. להגשים חלומות. ראיתי את זה. היה ברור שתעסקי במוזיקה מילדות? היה לי ברור שאני רוצה לשחק ולשיר ולרקוד ולנגן על פסנתר, ואמא שלי המתוקה אמרה לי, לירזי, מאמי, אי אפשר את הכל ביחד. את צריכה לבחור 2. מתוך 4 תבחרי 2, ואז נראה. זה האלבום הראשון הוצאת בראשית שנות ה-2000, והוא היה אלבום, מה שנקרא, מלב המיינסטרים, נכון? נכון. וזה קרה, אלבום 2, ואז היה הפסקה ארוכה. נכון. בזמן הזה התחלתי לעבוד בחול. במה? בקולנוע. הייתי בערך 4 שנים על הקו LA תל אביב, וגיליתי שיש לי משפחה מדהימה פרסית ב-LA, מאוד גדולה וענפה. תמיד כיף למצוא משפחה פרסית בחול. ממש. גם חלבים זה לא רע. נכון. אוקיי, אני רק אומר. תמשיכי. הם היו לי בית כזה, אתה יודע, פתאום איראן שכל כך השתוקקתי אליה ורציתי אותה והתגעגעתי אליה, על אף שאני לא מכירה אותה, הגעגועים למקום הזה, הנחשק, האהוב הזה, שאולי אני אפגוש יום אחד, אבל אני כל כך מכירה אותו טוב. פתאום הרגשתי שאני בסוג של איראן, כי ב-LA יש מיליון פרסים. והסתובבתי ברחובות של לוס אנג'לס, שאני קוראת לה, לא רק אני, אלא הרבה קוראים לה טהרנג'לס. ואז הבנתי שאני נמשכת להארדקור של השכונות, האוכל, המקולות, החנויות ספרים, חנויות שירה. רגע, הפרסית היא אצלך מהבית? פרסי אומרים, לא? פרסי? פרסי, כן. ההורים שלי שניהם עלו מאיראן, אבא שלי ב-64 ואמא שלי בשנת 70. כן. מאוד מהר הפכו להיות הורים, מאוד מהר ניסו להיות ישראלים במדינה שעדיין מאוד צעירה, ווואו. אני מסובב ואת זורקת לי תפוחי אדמה פנימה. בסדר. יפה. עוד ועוד. אתה אומר בלי דרמטיות איראנית. תראי מה קורה תוך כדי שזה... וואי. רואה את הדבר הזה?
נולדתי בעצם ברמלה, כשהבנתי שהתרבות, הכל מאוד שונה מהחברים ומהשכנים, נורא ביקשתי מההורים שלי שלא יפנו אליי בפרסית. נאבקתי להתנתק משורשיי, כי... מה זה כלל, המאבק הזה? לא לדבר בפרסית, לא להביא לבית ספר קציצות שמריחות, אתה יודע, מכל הירק הפרסי הזה. היה שם משהו כזה שביקש ממני להיות ילדה נורמלית ורגילה. החלפת קציצת ירק פרסית בשוקולד השחר. ממש, גבינה צהובה דלוחה. טעות איומה. כן. מה שקרה זה שהבנתי שיש איזה עצב גדול להורים שלי על המחסור בתרבות שלהם. ההורים שלי סיפרו לי על השלג, על החופשות בקיץ, על האבטיחים בלילות קיץ קסומים על הגג, ועל התרבות, על התיאטרון, על המוזיקה. סבתא שלי, הזמרת המדהימה שהייתה בורחת למרתפים, לנגן עם נגנים איראנים, הכל היה כזה מאוד יפה וחשאי וסקסי כזה. ואז כשפתחתי טלוויזיה ראיתי את אחמדינג'אד, ואמרתי, רגע, שנייה, לא פייר, שנייה, רגע, מה, הסיפורים נורא יפים, אבל המציאות מאוד קשה. והתחלתי לחקור ולחפור, כי מאוד עניין אותי מאיפה באתי. אני זוכרת שהייתי בת 3, שאלתי את אמא שלי, למה דווקא הבאת אותי לעולם? זאת אומרת, אם באתי לכאן, אז יש לי איזושהי משמעות ויש לי איזושהי מטרה, אני רוצה לדעת מה המטרה. זו מחשבה מאוד לא אגוצנטרית כזאת, נכון? נכון. גם כשהייתי בלב המיינסטרים בארץ ועבדתי והייתי, זה כל כך יפה. והייתי בלב התעשייה ועבדתי והיה מאוד מעניין, היה לי איזשהו חור בלב שלא הצליח להתמלא. ודווקא שם ב-LA הבנתי שהתרבות והשורשים שלי קוראים לי. את יודעת שזה קורה להמון יהודים. כן. את יודעת, זה יכול לקרות בטיול אחרי צבא להודו, זה יכול לקרות בשליחות לתנועת נוער בלוס אנג'לס, זה יכול... שפתאום מהמרחק מתמלא איזשהו חלל שבארץ אתה גם לא מרגיש בדיוק שהוא חסר. ממש. נגיד, אני חושב על הגיל הזה שלי, כשנסעתי לחו"ל, שפתאום גיליתי את העולם היהודי, או גיליתי כל מיני דברים שנחסכו ממני, כי הבית שלנו פשוט לא היה כזה, והצלחתי להרחיב אותם בארצות הברית, אבל זה היה מן החוץ פנימה. ומרגיש לי שכשאת באת ומצאת את הטהרן הקטנה הזו בלוס אנג'לס ואת המשפחה שלך, זה היה כאילו ממש פנימה. ממש פנימה, ממש. יותר מזה שהגעתי לשם בעצם לעשות אודישנים ולצלם סרטים, צילמתי כמה סרטים, ופתאום קלטתי שאני לא הולכת לאודישנים, כי זה לא מעניין אותי. אבל מה היה הרגע הזה הרי באיזשהו שלב החלטת שזה מה שאת רוצה לעשות, הרי לא כל שחקן שמסיים בית צבי בארץ נוסע ללוס אנג'לס לנסות את מזלו, צריך להגיד שזה המון אמביציה. האמת שזה קרה לי, במקרה היה את סוף העולם שמאלה, שנסע לפסטיבל סרטים ישראלי, משם היה סוכן שראה את הסרט, לקח אותי לסוכנויות, ומשם התחלתי לעבוד. לא באמת כיוונתי לזה. לא כיוונת לזה? לא, ממש לא. וכשזה קרה, זה היה נראה כמו הזדמנות טובה? הלכתי עם זה כי זה היה נראה חלום, והייתי מאוד תמימה, אבל הרגע שהבנתי שאני רוצה לשיר בפרסית, ומה המשמעות שלי בעולם הזה, היה כשחקרתי את התקליטים שאספתי כל 4 שנים האלה, הבנתי שזה מאוד מאוד נוגע לי לאסוף תקליטים של המוזיקה הפסיכדלית של שנות ה-70 מאיראן. זה התקבל שם? זאת אומרת, בארץ, את יודעת, אסרו על הופעה של הביטלס, כי זה השחית את הנוער. אז בטהרן הגיעה המוזיקה הזאת והתקבלה ככה... היא התקבלה עד המהפכה שאסרה על התרבות להמשיך להתקיים. ועד היום, כמעט 44 שנים מאז המהפכה האסלאמית, לנשים באיראן אסור לשיר. לשחק בטלוויזיה... אסור לראות אישה מופיעה, רוקדת, שרה, שמחה. מה עושים בסרט איראני? הסצנה הכי רומנטית, סקסית שיכולה לקרות, זה שהגבר נוגע במטפחת שהניחה אהובתו על השולחן. זה כאילו, זה הטופ של אז תכף נגיע למקום הזה שנשים איראניות הלא כן שרות וכן מנגנות וכן מופיעות, אפילו אם זה עם חיג'אב או הסוואה כזו או אחרת, ואפילו אם זה עם זמרת יהודייה ישראלית. אבל לפני זה אני מתעניין בשיר הזה שנשמע תכף, שנקרא רויה. מה, הוא היהודית רביץ שם? הוא לא, הוא מוזיקת מחתרת. זאת אומרת, אני מקבלת סרטונים מאיראן של גברים, כן. משמיעים את המוזיקה שלי ברכב, והם אומרים לי תודה, והם הכי שמחים בעולם. והם יודעים מי את. והם יודעים מי אני. סיפרת לי קודם, כן. כשאת מבקרת נגיד בעולם, איפה שיש פרסים, באיסטנבול נגיד,
ואת רואה איזה אם ובת פרסיות נכנסות לחדר ההלבשה, את רצה לתפוס את הצל ידן, כדי לשמוע את הסלנג, את הדיבור. פתאום אני צריכה משהו מ-H&M ונכנסת איתם לתא ההלבשה ומקשיבה להם, כי יש כל כך הרבה דיאלקטים, כל כך הרבה ניבים בפרסית, ומאוד חשוב לי לשמוע את הסלנג העכשווי. אני המון פעמים לוקחת מהדיבור שלהם, גם עם החברות שלי היום מאיראן, איזושהי תמה, איזשהו הוק, שעליו אני יכולה לכתוב בפרסית. ואז בעצם המוזיקה שלך שם מתקבלת כמוזיקה בת זמננו, כמוזיקה מרדנית, כמוזיקה, נכון? כן, המחאות שפרצו באיראן בשנה האחרונה קיבלו את המוזיקה שלי כרקע לוידאוים שלהם ולסרטונים ברשת, וזה דבר נורא נורא מרגש. זה מדהים. התחלתי לעקוב אחרי מחאות של נשים שמורידות, שמסירות את החיג'אב בתחנות רכבת ובאוטובוסים ומול תחנות משטרה ורוקדות. אבל מתי התחילה המחאה הזאת? היא התחילה לפני שנה וחצי, שנתיים. המחאה הזאת, כן, אבל יש קבוצות מחאה של נשים אמיצות שכבר שנים עושות את זה ברחובות. אני מדברת איתך 15 שנה אחורה. ואני זוכרת את הצומת, פשוטו כמשמעו בלוס אנג'לס, שהיו לי מלא אודישנים באותו יום, והייתי צריכה להחליף נעלי עקב ולסדר את הבייביליס ולהתאפר התעצבנתי מהכל, התקשרתי לסוכנת שלי ואמרתי לה, אני לא הולכת היום לאודישנים, תסלחי לי על זה. והצומת של הרחוב הזה שלוקח לשכונה האיראנית, אני זוכרת שאני עומדת שם, ובאמת, ליטרלי, הרגשתי שנפלה לי תינוקת לידיים, ואמרה לי, את יכולה לשיר לי בפרסית? ואז אמרתי, וואי, מה פתאום? אני לא שרה בפרסית, איזה שטויות. לא. ואז כזה עצרתי ואמרתי, אבל כן, את מחפשת את המשמעות? התינוקת הגיעה, יאללה, תגדלי אותה. חזרתי לארץ, התגרשתי, כל הצוות היה בשוק שרציתי לשיר בפרסית. אף אחד לא הבין מה, חשבו שהתפלפתי. קצת סנוברים. וואו. אני אקצוץ לנו גם פיסטוקים קצת, זה בסדר? אתה יודע מה אומרים בפרסית? מה? בח. מה זה בח? בח זה וואו. כאילו נם נם נם. זה היה מהפרסי. אני רוצה רגע שנדבר על השיר רויה. רויה זה שיר הנושא של האלבום שהקלטתי בחשאי עם האומנים מאיראן. המילה רויה זה פנטזיה? רויה זה פנטזיה, זה חלום. הרצון שלנו לחופש ולהיפגש. וזה שיר שבו אני מבטיחה לעצמי להניף את הדגלים שלי הכי גבוה שאפשר לעבר החופש. אתה יודע, יש בית אחד שאומר, הייתי רוצה שיהיה פה שלום, אבל אני לא יודעת, לא הצלחתי להבין מי נגד מי. ולעולם אני לא אצליח לאבד את התקווה עד שאנחנו ניפגש. הקלטתי אותו באיסטנבול, נכון? נכון. את ההקלטות עשיתי מוזיקאיות איראניות. נכון. שהגיעו עבור הדבר הזה מאיראן. נכון. תוך סיכון דרמטי של חייהן. אני חושבת שהפחד היה שווה לרצון להגשים את הפנטזיה. אבל באיזשהו שלב, כששאלנו את עצמנו, אז למה להסתכן? כי זה סיכון. כן. התשובה הייתה, כי זאת הדרך היחידה לבנות את הגשר לקשר בין ישראל לאיראן, ולבנות את ההיגיון להסבר לזה שבאמת נשים צריכות לחצות מדינה, להסתכן עם מדינת סו-קולד אויב, ליצור, לחפש במה, כי אין להם את הבמה הזאת באיראן. ובסופו של דבר, הדבר החשוב ניצח, זה שנכנסנו לאולפן, תת-קרקעי באיסטנבול. וזה לא, רגע, זה לא היה כזה פשוט, היו כאלה שוויתרו באמצע. היו המון מכשולים. וביטולים של הרגע האחרון. והתקפי חרדה וחוסר שינה, היה רגע באולפן שאיבדתי את הכל לגמרי, לא יכולתי לשיר. פשוט נעלמתי מההלם ומהאחריות. אחת מהן הסתבכה קצת כי החליטה לחשוף את עצמה. היא הופיעה איתך בפסטיבל בקרקוב, נכון? נכון. שהוא אגב מראש פסטיבל יהודי בקרקוב. נכון, שזה מדהים. פרסייה שמופיעה במוזיקה פרסית, פרסייה יהודייה, בבית כנסת, בטמפל בקרקוב. כן. עם מוזיקאיות מוסלמיות נכון. מטהרן. נכון. איזה ניצחון זה, אחרי שההורים שלי ברחו מאנטישמיות מאיראן. ניצחון על גבול הסאטירה כבר, זה כבר נשמע שאף אחד לא יכול לדמיין דבר כזה. לא יכול לדמיין. מצד שני, את יודעת שכשהילדים שלנו, אני מקווה, או אולי הנכדים שלנו, שהם ישמעו שזה קרה, הם יגידו לנו, אז מה? הלוואי שזאת תהיה התגובה. את יודעת, כשאנחנו שומעים מוזיקה שחורה,
נהדרת, בלוזים וג'אז משנות ה-50 ו-60 בארצות הברית. כן. ואומרים לך, אתה לא יודע איזה פריצת דרך. מה זה פריצת דרך? זה ברור שהם יש... הלוואי. נכון? הלוואי, ואנחנו נבשל ביחד רומס אבזי באיראן. אבל אני חושב שהזכות לבוא מכל הגלויות האלה, כל אחד עם המטען שהוא נושא, אנחנו באים לכאן כדי שזה לא יקרה עוד הפעם. זאת אומרת, כל אחד צריך להביא את הלקח המשותף שלו לחיים. רק שכולם יזכרו את מה שאתה אומר עכשיו. אז תשמעי, את תלכי לשיר לנו, ושתחזרי, הארוחה תהיה מונחת לפנייך על השולחן. וחיי כל החלומות. חיים. כל מידם בחודם בחודם פרצ'ם המובלו בברם באופוק חירה בשמבר ג'וראת בישברם ברויה רויה שפה מסברון תנם רויה דריה סר גרדון סדם פור אז מסתי ולי טוב אורי הסתי רויה מיחמתו דוניה סול בושה ולי בהם בגין כי בקי גומנה קונם או מדמו פיוונד מידים דלמונו רויה הנה זה בא. וואו, כמו שאומרים בפרסית, מודר. אימא'לה! וואו, אפשר לאכול? כן, אני אראה לך מה אנחנו עושים. כן. מערבבת את הכל ביחד. ככה? כן, שהחלמון יישבר. וואו! חיים. תודה על רבה. הזמן המדהים שביליתי איתך. תודה לך על האירוח המטורף והמרגש הזה. וואו. הקלוסקס. קיץ טוב, תמוז שמח. תמוז שמח.